תגידו, שמעתם על התופעה החדשה בגנים? אני שומעת ממלא הורים שמספרים לי שהגננת בגן נותנת עונש לילד לעמוד בצד ולחשוב על מה שהוא עשה, ואני מתגרדת ואני אסביר גם למה. לא, אני לא בעד חוסר גבולות של ילדים, ולא, הדרך להתמודד עם זה היא לא להעמיד כמו פסל בפינת החשיבה את הילד, זה פשוט מפספס את כל הפואנטה של החינוך. הילד לא יחשוב על מה הוא עשה, הוא יחשוב על כל דבר אחר, אבל לא על מה שהוא עשה, ומה הוא יכול לעשות אחרת בפעם הבאה. זה משאיר את הילד שלנו לבד, וזה לא אומר שצריך לקבל את ההתנהגות הלא הולמת שלו. פשוט להגיד לו, לך לצד לחשוב על מה שעשית, רק מעלה בו את המחשבה. אף אחד לא מבין אותי, גם ככה זו סתומה, לא יודעת מה אני מרגיש, אני לבד בעולם, אני לא יכול לסמוך על אף אחד, בפעם הבאה אני צריך לצעוק חזק יותר, ככה אני אהיה מוגן יותר מפני העולם. וזו לא המטרה של החשיבה, נכון? אז אני לא חושבת שצריך לקבל את ההתנהגות של הילדים, ויש דרך לייצר זמן איפוס והרגעה לילדים. ומי שמגיע אליי גם לתהליכים, מקבל את הדרך להתמודד עם המצבים המאתגרים מול הילדים, בלי לפספס את הנפש של הילד שלנו.